מופיע במסכת פסחים שרב יוסף ביום דעצרת אמר עבדי לי איגלה טילתא, אמר אילו היום דקגרים כמה יוסף איקה בשוקה. כן? לולי היום הזה שגורם אז כמה יוסף איקה בשוקה. מעניין מאוד, מרגיש טוב רב יוסף. אני רב יוסף. לולי אותו יום אז הייתי כמו כל יוסי בשוק. מעניין, צריך לדעת מי זה רב יוסף. אנחנו מכירים את רב יוסף. רב יוסף כשנשנתה משנה שבטלה ענווה מן העולם כשמת רבי, אז אמר רב יוסף יש טעות, יש שבשתה במשנה, אל תתני ענווה דאיקה אנא, אל תגידו שאין בעלי ענווה, יש אותי. גם זה היה אולי קצת תמוה, אבל כנראה שהתכונה הזאת, תכונת היושר והאמת הפנימית של רב יוסף, שהוא בעל ענווה, שהוא מרגיש שלט לי מגרמי כלום, כן, הוא מביע את זה, אז דווקא אצלו הוא מרגיש ביום הזה, ביום המיוחד הזה, בקדושה של עצרת, קדושת זמן מתן תורתנו, את האושר, את השמחה הלא גבולית, שלולי זה למה לי חיים. והוא מבקש שיעשו לו איגלה טילתא לכבוד המאורע. כן, זה מתקשר גם עם מה שכתוב לפני כן באותו עמוד, שיש מחלוקת ידועה בין רבי יהושע ורב אליעזר איך אדם מישראל פוגש, איך הוא מעכל את קדושת המועדים, קדושת יום טוב. ואנחנו פוסקים כרבי יהושע ואנחנו מחצים את הימים, חצי לכם וחצי להשם. חצי מהזמן אנחנו עוסקים בענייני שמיים, בענייני רוח, חצי מהיום אנחנו עוסקים בסעודת הבשר, משתה היין וכדומה. ורב אליעזר דעה אחרת לו, או כולו להשם או כולו לכם. טוב, זה צריך להבין בדיוק, לא ניכנס עכשיו להבנת השיטה בדיוק של רב אליעזר, אבל בכל אופן יש אפשרות כזאת שיהיה כולו להשם. ובאמת כתוב על רב אליעזר שהיה כך מחנך את תלמידיו, ואלה שהיו יוצאים מוקדם מן המדרש אז היה מכנה אותם בכל מיני כינויים משונים וזה, עד שהיו נבהלים. כל פעם היה יושב, היו מתפללים, אחר כך היה יושב דורש, לא קידוש, לא הוגה, שום דבר, דורש. היו יוצאים כמה שכבר לא החזיקו מעמד, אז קרא להם שמות, אחר כך עוד כמה, עד שאלה ברוב פחד שרב אליעזר היה כזה אמתני קצת, נשארו. זה לא פשוט. אבל אומרת הגמרא, טוב, זה בכל יום טוב, אבל בשבועות, בעצרת, הכל מודים בעצרת דבעין נמי לכם. זה פשוט. מהי תימה? יום שניתנה בו תורה. טוב, בעזרת השם, מקווה לא יודע אם נספיק, אבל צריך להסביר את הנקודה הזאת. כן? יום שניתנה בו תורה לישראל. צריך לכם, נכון? מה אתה אומר? זה הגיוני. יום שניתנה תורה בישראל. לא. השמחים בשמחת התורה. לא. יום כזה שקיבלנו את העושר הרוחני, הנשמתי, הלכות ואגדות, כללים ופרטים. נו, אז מה אדם יעשה ביום הזה? יסתום, הוא יתענג. לולי תורת חששועי. אז עבד טבעוני. השתעשע בדברי תורה, מה אהבתי תורתך, כל היום משיחתי. לא. היום הזה שקיבלנו תורה, צריך להכין איזה עגל, לשחוט אותו כדבעי,
לצלות אותו כמו שצריך על האש. כולי אלמה מודים שבשבועות בין המחים. טוב, אז רש"י אומר, רש"י מתרץ, הוא בעצם מתקשר בדבר הזה, אז הוא אומר שלהראות שאנחנו שמחים בתורה, כן? להראות שזה לא עול, שזה לא יום עצב. אבל לכאורה עדיין קשה, כי להראות שאנחנו שמחים בתורה, אז צריכים ללמוד תורה, ללמוד בחשק, ללמוד בחיוניות, ללמוד בשמחה גדולה. אז דווקא לאכול סטייק, אז בזה אנחנו בתים שאנחנו שמחים בתן תורה. טוב, זה צריך עיון הדבר הזה. כל פנים, אנחנו פוגשים את הביטוי הזה של היומא דקגרין. אומר הרב במכתב איגרת לארץ יהודה, היומא דקגרין, מה? זה איגרת תשע"א, זה מופיע בספר הזה שאני עוד לא מכיר אותו, אבל זה הכניסו את הכל פה, כמעט הכל, לא נצאתי את הכל, אבל צריך להכיר אותו. ופה זה בעמוד ס"ו. אז אומר, המשתמש הרב בביטוי הזה, לא רק באופן פרטי, רבי יוסי משתמש בזה באופן פרטי, כמה נהגי מוניות יש בשם יוסי, אבל הרב מדבר על זה, משתמש באותו ביטוי במובן אחר, במובן יותר עמוק, יותר כולל. ואליו היומא דקגרין, בא לדבר על החג הקדוש הנעדר ונערץ בקודש, חג הביקורים, יום מתן תורתנו. ואליו היומא דקגרין, כמה גויים, כן, גויים במובן של עמים, אני חושב, כמה גויים בעלי תרבות ונימוס שונים איקה בשוקה של התולדה האנושית. כלומר, מה שקרה, מה שנגרם באותו יום, הוא אשר מציין, הוא אשר מוציא את עם ישראל ממשפחת העמים. ולולא היום הזה שניתנה תורה לישראל ושדבר השם קרא את אוזנינו, תכף נראה מה הם המשמעויות של זה, לולא היום הזה, אז למעשה לא היה שום ייחוד, כן, כמה גויים איקה בשוקה, וגם אנחנו היינו באחד מהם. ותהום החושך הפרוס עליהם מה נורא. למה כל כך חושך? יכול להיות שאומות העולם טוב להם. אומר הרב חושך, מסביר את זה. וברוך המקום, ברוך הוא שבראנו לכבודו, ואותן האמיתיות הגדולות, רזי עולם ומוסדות החיים היותר קדושים, נצחיים ואידיאליים, שכל עם ולשון לא יוכלו לעכלם ולהבינם, גם אחרי כל התחדדות שכלית והתעמקות פילוסופית. הננו חשים ומרגישים אותם בכל מלוא הוד נשמתנו, בכל עומק קרב וכליות רוח ונפש. כלומר, אומר הרב, שאומות העולם יש בהם שכל, יש בהם העמקה פילוסופית. הוא לא מרבה כאן בתארים, במקומות אחרים הוא מרחיב יותר, אבל כשאנחנו מסתכלים מסביבנו על שוק העמים, אנחנו פוגשים חטיבות אנושיות, ציבורים, עמים, גויים, שיש להם בעצם רצונות ושאיפות, ושהם הולכים ועושים דרך מסובכת מאוד, מיוסרת מאוד, לדרוש איזושהי אמת, איזושהי אידיאלים, איזשהם אידיאלים, רזי עולם ומוסדות חיים, גם הם תוהים ומתלבטים ומתחבטים בשורשי החיים, בשורשי הטוב, בשורשי האמת. גם אצלם זהו טעם החיים. יש גם היסח הדעת, יש גם בישראל היסח הדעת, אבל הרב כאן בא לחשוף בפנינו את הפן היותר אמיתי, היותר עמקני, כן? ההסתכלות שהרב מפגיש אותנו איתה כאן, זאת הסתכלות
לרבדים היותר בסיסיים, היותר יסודיים של האדם, האדם בכלל, האדם כפי שהוא מתפרט במסגרות העמים וכדומה. והאדם הזה הוא לא שקט והוא לא שלם, הוא מיוסר, הוא מסוכסך, הוא נטרף בכף הקלע, והוא משתמש בכל האמצעים שהקדוש ברוך הוא נתן בידו לצאת ממבוכתו. אני רציתי אמרו לי שרבי יעקב קרא עיתון, נכון? אז אני רציתי להוציא את הדברים קצת מהעולם התיאורטי, מעולם ההגדרות של הרב, כיוון שאתם כותבים על התפסים האלה שאתם שולחים בצבא, שטובתי, אומנותי וכל הדברים האלה, אז ודאי שאין לכם הזדמנות להיפגש עם הדברים האלה פגישה בלתי אמצעית. אז דווקא פה בנקודה הזאת אני רציתי לקרוא ברשותכם. מי שחושש לביטול תורה אז זה יכול לצאת, אבל אני אסביר לכם למה אני רוצה לקרוא את זה. כי אומר המהר"ל בהתחלת נצח ישראל, ידיעת ההפכים היא אחת. כלומר, על מנת להיפגש, על מנת לעמוד בצורה בהירה מאוד על אותו עושר, על אותו גודל של היום הדקגרים, על אותו דבר המצווין את ישראל משאר העמים שאיקה בשוקה, אז אנחנו צריכים להיפגש עם השוק. אבל כשאנחנו הולכים להיפגש עם השוק, אנחנו לא הולכים להיפגש עם היהודים שבשוק. אנחנו הולכים להיפגש עם הפסגה, עם השיא העליון של ההשגה האנושית. ואפשר להתווכח על זה כמובן, ואפשר לדבר על ביטויים שונים ופילוסופים שונים והוגדות שונים, אפשר. אבל אני חושב שלית מאן דפליג שהסופר וההוגה גתה, סופר גרמני, איש רוח, הוא היה גם פילוסוף וגם מדען וגם משורר וגם מחזאי, והוא היה איש אשכולות, והוא נחשב כנציג של העולם התרבותי יותר מכל אדם אחר, אף על פי שאולי היו פילוסופים עוד יותר עמקנים ממנו, והיו אולי משוררים יותר מבריקים, אבל אדם שכולל את כל התרבות, מה שאנחנו קוראים תרבות מערבית, כן? אבל אדם שכלל את הכל. אז יש כאן ספר של מישהו אחר, של סופר גרמני אחר, גם כן סופר גדול, שהוא מתאר, אתה רוצה שזה ביטול תורה, שזה לא... תכף, סבלנות, כן. נראה, יש צד אנחנו מדברים עכשיו על המבדיל בין ישראל, אבל אנחנו הרי, מה שאתה אומר, אנחנו בדיוק, אנחנו הקדמנו. זאת אומרת, יש איזשהו קרקע משותפת. הקרקע של השאיפה היסודית היא משותפת לישראל ובאומות העולם. אבל בוא נראה, בוא נבחין, תן לי לגמור, זה לא במשפט אחד. בוודאי שישראל ועמים הם הפכים, הם גם הפכים, הם גם לא הפכים. הם גם מנוגדים זה לזה בתכלית הניגוד, והם גם מהווים איזושהי אחדות פנימית. אבל אם לא נעמוד על ההבדלה בצורה בוטה וחריפה, אם לא, אז לא נבין מה זה תורה, ולא נבין מה היום הגרים. טוב, אז אומר, אז יש כאן איזה תיאור של האדם הזה, האדם הגדול, הגוי הגדול הזה. דרך אגב, אותו גוי גדול, יש לו מישהו אנטישמי, אבל הוא, לצד האנטישמיות שלו, היה לו גם הערצה נוראה לעם ישראל. כן, צבי יהודה ציטט אותו. לאור דברי ימיו וקורותיו של העם המיוחד הזה, מתווה ההנהגה האלוקית דרך כתבי הקודש את הדרך לכל האדם והעמים.
אותו גוי, עם כל הבלבולים שלו גם, אבל הוא הכיר באיזה מרכזיות, נשמתיות של ישראל. אבל פה הוא לא עוסק בזה. הוא עוסק באידיאל של החיים. לאן החיים מכוונים? מה דרישת החיים? מה דרישת הנשמה? כן? מה השם אלוקינו דורש מאיתנו? היה אדם מאמין מאוד. כן, זה היה לפני תקופת שהכפירה הייתה אופנתית. אז הוא אומר שהיסוד מונח בברכות שמיים ממעל ותהום רובצת תחת. זה הפסוק, זה הפסוק, היה בקיא בתנ"ך כמובן, פסוק של ברכת יעקב את יוסף, והוא אומר אנחנו מדברים על אחדות באדם אחד. ככה הוא בא, הוא מתאר את גט. יש כאן תיאור של מישהו שמתאר את גט. אז הוא אומר, אנחנו מתארים באדם הזה אחדות של הכישרונות האינטלקטואליים עם היסוד הטבעי, היסוד החומרי. והחיבור הזה שבין הצד הרוחני והצד הטבעי, הרי זהו הדבר המרתק והמעניין את האנושות כולה. הרי את זה האנושות מחפשת. כן. ועכשיו הוא מפרט את הדברים. כי זה לא פשוט. זה מאוד מאוד לא פשוט. הוא יודע שזו המגמה. הוא יודע שחיים כאלה, הרמוניים ואחדותיים, זאת המגמה. והוא בונה את זה. הוא בונה את זה עם כל היסודיות ועם כל הבעייתיות. הוא אומר, האדם בחלקו שייך לעולם הטבע, אבל בחלק אחר ממנו הוא שייך לעולם הרוח. כן? כביכול עומד עם רגל אחת בעולם הזה, ורגל אחת בעולם אחר. תנוחה מאוד לא נוחה, מאוד מסוכנת. להיות נוצרי זה להבין את המצב היום הזה, המלא בושה, ולהשתוקק לשחרור מכבלי הטבע אל העולם של הרוח הטהורה. זאת היא השתוקקות הנוצרות. אבל, והוא מבין שזה לא זה. הוא מבין שהנוצרות הזאת, המואסת באחדות ובהרמוניה, זה לא זה. הוא נוצרי גרוע. אבל האדם הזה, גטה, הוא מצליח ליישב את הכפילות של מצב האדם ולהגיע למצב שהוא לא משתוקק. אין השתוקקות. כי יש הרמוניה פנימית של אצילות הרוח עם המציאות הגשמית ביותר. באדם הגדול הזה, הגובה הספיריטואלי, הרוחני, לא מטשטש ולא מבזה את הצד הטבעי, הבהמי שבו. ובתכונה היצירתית שלו, הוא מאחד בהרמוניה אנטי-נוצרית את גודל האדם. זה מאוד יפה. טוב, לא יודע אם אני מתרגם טוב, תרגום מתרגום. הוא מרחיב על זה, מפרט את זה קצת, אבל זה מאוד יפה. יש כאן איזשהו תיאור של אדם גדול, רוכב על במותי הספרות והאינטליגנציה והרוח והאצילות שברוח, וגם כן כל זה מתחבר כביכול כך בתיאור עם המציאות העולמית, היצרית, הגשמית וכדומה. נפלא. ממש בכל דרכיך דאהו, נפש האדם אחת, נפלא, פלאי פלאים. בשביל מה צריך את עם ישראל? בשביל מה צריך את התורה? בשביל מה צריך את הרמב"ם? לא צריך כלום, הנה, גטה. אמנם זה רק הוא האדם הגדול, שבאמת איש לא הגיע למדרגה הזאת, וכל שאר העולם הם נוצרים מסכנים ומללים, שהם מבינים שאי אפשר לאחר. אבל אז הוא מסכם את כל זה. זה בערך כמו
החתול הזה של ג'ונתן אייבשיץ. לא בדיוק, הוא באמת היה אדם גדול מאוד. אני לא סתם בחרתי אותו בתיאור הזה שלו. אמרתי, אני לא מחפש סתם איזה גוי. אבל אז, בסוף, כשהוא בא לסכם את כל זה, את האחדות הזו, את האחדות שהכל והעין, את האחדות של האלוהים והשטן, זה הכל עין והך, זה הכל דבר אחד. אז בתוך האחדות הזאת של היצירה וההיעדר, שהם נמצאים בחיבוק של אחדות, אז האופי של האדם הגדול הזה אין לו ולא כלום עם העדינות, אלא אדרבה, יש אצלו אדישות רומסת, יש אצלו קור אבסולוטי. הוא לא אכפת לו, לא אכפת לי מאף אחד. זה המוטו, האדישות הזאת, היציאה ממעגל הסבל והקושי והסתירות והסכסוכים אל עולם האומנות הטהורה. זה עולם שהחסד של שאיפת הטוב, שהנועם האנושי, שבעצם מה שאפשר להמליץ על אומות העולם, אותם רגשי אנוש, הוא מרחיב את זה, אני לא רוצה להרחיב את זה, כן? יותר מדי להיכנס לתוך המבואות האפלים האלה, אבל אפילו רגשות העדינות והרוך הכי פשוטים של אב לבנו בעולם הטהור, האבסולוטי, המאחד את העולמות כולם, אין מקום לזה. אדישות, קור, קרח. עולם ללא ייעוד וללא תכלית, עולם שהטוב והרע יש להם זכויות שוות. התרגום שלי קצת חלש, אני לא יודע גם זה לפני כן, זה יותר ספרותי קצת פה. אבל זהו העולם שהשיא, זה שיא, צריך להבין, אני לא מגזים בזה, זהו שיא הפריחה הרוחנית. אין, מעבר לזה לא הגיע האדם, הגוי. נו, אז עכשיו, למה קראתי את זה? בכדי להבין מה זה התהום הזה. הרב כותב כאן מילים, אז צריך להבין את המילים, מה זה תהום החושך הפרוס על גויי השוק. זה תהום של חושך. מה זה ההתחדדות השכלית וההתעמקות הפילוסופית שלא יכולים בכל מאמציהם לעמוד על גודל רזי עולם, על גודל הטוב האלוקי, ודורשים אותם. כמה אומללים הם אומות העולם, כי ההשתוקקות קיימת. ומה שהם לא יכולים לעמוד עליו, אנחנו חשים ומרגישים בטבע שלנו, טבעיות שלנו. המעמד הזה של מתן תורה לישראל, של מעמד הר סיני, היא לא מציאות מיוחדת, היא מיוחדת לעם ישראל, אבל היא לא נוגעת רק לישראל. כמו שהמהר"ל מסביר את דברי חז"ל, שהקדוש ברוך הוא שבא ליתן תורה לישראל, אז חזר על אומות העולם והציע גם להם, והם לא היו מתאימים. אומר המהר"ל, אבל זה לא שהקדוש ברוך הוא הלך ופרסם בלוח העיר את התורה על הדורש היותר מוצלח, כמובן. אלא מסביר המהר"ל שזה שהקדוש ברוך הוא מחזר אחר אומות העולם, משמעות הדבר שאומות העולם כולם יונקים
את מקור חייהם מן התורה הזאת. תכף נדבר על מהי התורה הזאת, מה מהותה, מה טובה. אבל אומות העולם גם כן שייכות לזה, אבל שייכות חלקית, שייכות בניסטר, בגניזה, לא בנגלה. עד כדי כך שחז"ל אומרים מדבר סיני שירדה שנאה לאומות העולם עליו. איזה שנאה יש כאן? אומר הרב כך בפירוש של עין הים, בעין הים, הצד המוסרי הוא החובק בזרוע וזו את כל העמים, וכאשר אין מקום למוסר אנושי טהור מתקיים ומביא למטרת החיים וההוויה המציאותית שהתקיים בעולם, אם לא בהיותו יונק משורש החיים וההוויה כולה, דבר השם הנאמן החוצב להבות אש מראש מקדם על ידי אורה של תורה. זאת אומרת, כיוון שהמבנה של ההוויה הוא כזה, שאומות העולם מצד אחד נטבעות על המוסר האנושי הטהור. אלוהים ברא את האדם ישר ונבראו בצלם אלוהים, והנטייה המוסרית היא קיימת, נטיית ההתעלות היא קיימת באומות העולם, אבל מוסר מתקיים, מוסר אמיתי, מוסר שהוא לא רק סידור חלקי וזמני של דברים, של עניינים. אז הרי לזה זקוקים לדבר השם הנאמן האינסופי, וזה הוראה של תורה. אם כן, באה התביעה העזה על כל אומות העולם להתקשר בקשר הקודש של יחס מלא לתורת השם תמימה. וזה גם המובן שהקדוש ברוך הוא מקשר ומחבר אותם אל התורה. וכל זמן שלא ישלימו את תפקידם, מוכרחים הם ללכת הלוך ויקשל בכל אורחות החיים. וזה דוגמה, זה מה שהבאתי לכם, דוגמה איך נכשלים, איך הולכים הלוך ויקשל, לאן מדרדרים את האנושות, את האדם, עד שעל ידי הכישלונות הרבים סוף כל סוף יכירו וידעו את עבדתם, את העקמומיות שלהם, ויגיע היום אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים בכנף איש יהודי לאמור הלוך נלך עמכם כי שמענו אלוהים עמכם, וכל עוד לא הוערו באורה בהירה זו, הרי הם עומדים במצב ריחוק ושנאה שירדה לאומות עולם עליו, הר סיני. כן? ולעומת זה, לעומת המציאות הזאת של התהום, תהום החושך, כן? מה? השנאה זה מה שהרב מסביר. מה זה שנאה? למה השנאה האלוקית ניתחת על הגויים, תחת על הגויים? לא כתוב בשום מקום שירדה השנאה על החתולים בהר סיני, אבל פי שגם החתולים לא קיבלו את התורה בהר סיני. אלא מה? הקדוש ברוך הוא גם לא הציע להם. כלומר, החתולים מצד עצם טבעה הם לא קשורים להערה המוסרית. יכול להיות שיש הערות מוסריות ששייכת לעולם החתולים, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. יכול להיות, עתיד לבוא יצא החדות של הציפורניים של החתול. אבל אומות העולם שנבראו בצלם אלוקים, והדרישה המוסרית אמורה להנחות אותם, אמורה להוות את טיל החיים הפנימי שלהם, אז הם כן נתבעים. על מה הם נתבעים? זה מה שקראתי קודם. למה קראתי את גתה? לאן מגיעים? לאן לוקחים את רוח האדם? אבל אתם מסוגלים יותר. למה אתם מסוגלים? מסוגלים לתורה. אז זאת אומרת מסוגלים לתורה, הרי לא קיבלתם תורה בסיני, ולא קיבלתם כי לא הייתם מסוגלים אל התורה. נכון, אתם מסוגלים אל התורה דרך ישראל, אתם מסוגלים אל האור האלוקי. תכף אני אפרט את זה, אבל אתם מסוגלים אל ההדרכה המוסרית היורדת בהיום להאיר את עיניהם וליבותיהם של ישראל. ועל זה יש שנאה. השנאה בעצם זה על ריחוקם של אומות העולם, זה על שנאתם.
על התנכרותם לאור השם שמופיע כבר בתוך העולם. אני אפרט את הדברים. זה יהיה יותר מובן, סליחה. אומר הרב דבר כזה. אבל נבין. המקור העצמי של המוסר, זה במוסר הקודש, מודבר. המקור העצמי של המוסר מוכרח להיות מונח ביסוד משהו טוב לכל. במובן יותר רחב, דיינו טוב לכל המצוי. זה גם לחתולים דרך אגב, אבל אנחנו לא בהם עכשיו. זה גם לאבנים, גם לעשבים. הוא מוכרח על פי זה להיות מציאות למהלך מעשי ומחשבתי כזה שתולדותיו מביאות את הטוב לכל, במובנו יותר נרחב. כלומר, המקור העצמי של המוסר זה במוסר האלוקי. בטוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, בעולם חסד ייבנה. כן? הקדוש ברוך הוא שמייסד עולם לא מתגלה בבריאה הזו, ביצירה הזו, רק כוחו וגבורתו, אלא ראשית כל, או בתוך כל זה, מתגלה הקדוש ברוך הוא שהוא טוב ומיטיב. אבל אם הקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב, יש בעיה עם זה, אני לא יכול להרחיב עכשיו, אבל בשאלה הזאת הסתבכו חושבי המחשבות בכל מאות השנים האחרונות, הסתבכויות איומות, כי הם קיבלו את היסוד הזה בצינור המקולקל של הנוצרות, שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב, וממילא כל מידעיו ידרחמנה לטב אביו, וממילא שהראוי הוא שהאדם ישאף לגלות, לחשוף ולהוציא לפועל את הטוב האלוקי שבקרבו. כל זה, כל המילים האלה, כל הפרזות האלה, הן לא זרות לגויי העולם. אבל איך עובדים עם זה? איך מתמודדים עם זה? הרי העולם, אולי יש ספר שלם של וולטר, פילוסוף צרפתי, כן? זה ספר הספר קוראים לזה קנדיד, אבל כל הספר כולו זה על היסוד הנוצרי שירשו מהיהדות, שזה הטוב שבכל העולמות. וכל הספר זה ספר זוועה, זה ספר מצחיק, קצת גס, ספר, אבל כל מיני הרפתקאות, נהרגים אנשים וננסים וביזה ושפיכות דם, כל הדברים, וכל פעם הגיבור שאומר, זה הטוב של כל העולמות, כן, זה הטוב של כל העולמות. הוא רוצה להעמיד בצורה של ציניות צרפתית, שזה הציניות האהבה ביותר ככה, שהוא רוצה להעמיד את התפיסה המטומטמת הזאת שירשנו מהנצרות, שהעולם הוא טוב, שיש בורא טוב. זה התחלת האתאיזם, כן? הפופולריות של האתאיזם. והנה, מה אתה מקשקש? כן? עד כדי כך שמגיע פילוסוף אחר, פילוסוף גרמני, שופנהאואר, שהיה פילוסוף גדול מאוד, עמקן אדיר, אז הוא מגיע למסקנה שהאל הטוב הזה הוא אכזרי מעבר לכל אפשרות של תיאור, שיש לו, מה הוא עושה כל היום, ומה אדון כל המעשים, מה עיסוקו כל היום? להתעלל בבריאותיו, כן? זהו. ואז הוא מייסד, הרב מבאר את הדברים באורות הקודש, דברים עמוקים מאוד, עמוקים באורות הקודש, היסוד של הרצון העיוור, כלומר הרצון הלא מוסרי, כוחות של חיים שפורצים ופורצים ועוד איך פורצים, ופורצים קדימה ופורצים לדורות, ובעצם הם מנוקים מכל שריד של הערה מוסרית, של דרישה מוסרית. אז זה כבר ההסתבכות. אבל עצם המחשבה שיש שהטוב הוא הראוי לחשוף, אז ממילא זה מוביל אותנו שהטוב הוא הטוב השלם, הטוב לכל. נו, אבל זה לא פשוט, זה מסובך מאוד. השאלה היא רק איך יתגלה לאדם המוגבל הטוב לכל המצוי. אדם הרי הוא מוגבל מאוד, הוא מצומצם מאוד, הוא מלא יצר, הוא מלא קטנות, הוא מלא דאגה לגורלו הפרטי. מה כבר אדם רואה? אדם יראה לעיניים, מה הוא כבר מסוגל לראות? כן? הרי אנחנו יודעים, לא צריך להיות גאון גדול להבין, כן, איך
יש סיפור כזה לרב ארי לוין, שבאו למכור לו ביטוח חיים. אתם מכירים את זה בספר, אני חושב? באו למכור לו ביטוח חיים. אז הוא אמר, לא רוצה לקנות אותו. מה יש? אז אמרו לו, ולרבנים אמרו שזה מותר, שזה לא נגד הביטחון, וזה, סידור היתר לקנות ביטוח חיים. אז הוא אומר, לא, אני לא רוצה, אני אסביר לך למה. כי צריך להבין שיש דין ויש דין. יש דין של בשר ודם. איך הדין של בשר ודם? אדם גנב, אדם רצח, מביאים אותו לבית המשפט. אומרים, תראה, אתה רצחת, אין מה לעשות איתך, אתה צריך למות. טוב, אז הורגים אותו. אבל מה עם אשתו? אשתו לא עשתה כלום, ומה עם הילדים היתומים המסכנים שאין להם פת טוב, מה אפשר לעשות? ככה זה בדין של בשר ודם. כלומר, זה המוגבלות, זה כל מה שרציתי, אני כבר אגמור את הסיפור, אבל אתה רואה שגם כשאדם שואף לתקן את החברה, לעשות צדק, אבל זה מוגבל, זה כך מצונן. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עושה דין אמת לאמיתו. דינו של הקדוש ברוך הוא אמת לאמיתו. מה הפירוש? הוא מתחשב עם כל השיקולים. כן? יכול להיות שאדם עושה פשע, אבל הוא יקבל את העונש באופן כזה שזה יתאים גם לכל האנשים שמסביבו. ואם זה לא מגיע לאשתו להיות אלמנה, אז הוא לא ימות, זה יקבל עונש אחר, אז זה יידחה, אז הוא אומר, תראה, אז עכשיו תבין, אתה מוכר לי ביטוח חיים. יכול להיות שבראש השנה, ביום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא יעשה את החשבון. תראה, רב ארי לוין, לא, כבר הגיע הזמן. כן? אבל פתאום יגיד, רגע, מה עם אשתו? לא יהיה לו מה לאכול? טוב, נשאיר אותו, אין מה לעשות. נדחה את זה. שיבוא מישהו אחר, לא, יש לו ביטוח חיים. אפשר לחסל אותו. לא רוצה, זה סוכן ביטוח חיים. סכנת נפשות. אבל לא בשביל זה, כזה אבל אז אדם הוא מוגבל. מה כבר, איזה טוב מצומק כבר אפשר לצפות מפרי רוחו של האדם. אומר הרב, ועל זה התשובה מוכרחת לבוא. התשובה הזאת היא תשובה לשאלה הדוקרת את האדם באשר הוא אדם. זה מה שניסיתי להדגיש. על זה התשובה מוכרחת לבוא. שבעולם תימצא נקודה מאירה. נקודה כזאת. שמפי הגבורה יישמע בה תורה ומצוות. מפי הגבורה האלוקית. והתורה מן השמיים, מן השמים. אז אתה אומר, שמיים זה ריבוי של שם. זה ביטוי של הפלגה, זה ביטוי של מה שמרומם מעל כל ההגבלה והצמצום והקטנות האנושית, מכל דלדול החיים, אלא מקור האורה, מקור הטוב, כן? טוב השם לכל בשורשו, בזכותו, כן? בשלמותו. מי? זה השמיים, זה נקרא שמיים. והתורה יורדת ומשתלשלת, התורה מן השמיים צריכה להיות מכוונת לטובת הכל, מראשית עד עתיד. כיוון שהתורה היא מן השמיים, כיוון שהתורה היא לא מתחלת, היא לא נוצרת מן האדם או מן העולם, היא לא צומחת, היא לא איזשהו תהליך אבולוציוני, אלא היא אורה אלוקית הבוקעת משמי שמיים העליונים המופשטים. ממילא היא לא, אין לה גבול, אין גבול לטובה, והיא בתורה ובמצוות, בהדרכות, בתרי"ג איתין דאורייתא, תרי"ג עצות אלוקיות, ובכל הדרבנן, כל מה שנסתף, בעזרת השם נדבר על זה, גם על ההמשך, על הדרבנן, על תורה שבכתב, תורה שבעל פה, אז עוד נברר את הדבר הזה. אבל בכל אופן, היא הולכת ומיישבת מזרימה את הערת הטוב לכל פינה ופינה שבמציאות. זה המבוקש. כן, זה המבוקש. על זה יורדת שנאה לאומות העולם מצד ריחוקם מן התוכן הזה. והסתבכותם בחיפושים אחריהם. בעוד מקומות, הרבה מקומות, לא נקרא את כולם, אבל אומר הרב,
בעולת ראייה ב' יש המון מקורות, רק רוצה לקרוא עוד מקור אחד, יש המון מקורות שהרב עוסק בנושא הזה. מברר את מהותה של תורה ממקורה המוסרי האלוקי המופלא. מברר את מהותה כפי שהיא צריכה להתגלות, לתקן עולם במלכות שלה, כפי שהיא צריכה להתגלות, נראה בהתאמתה לישראל, כפי שהיא צריכה להתגלות, וממילא או הפוך, או אנחנו יכולים להיפגש בקצת מאורותיה על ידי שאנחנו נפגשים עם החושך הפרוס על הגויות. אומר הרב כך, תורת השם תמימה משיבת נפש. כל מה שיורה רוח האדם מוכרח איזה פגם להימצא בו. התעניינות בתוכן אחד נעלה, במטרה אחת נשגבה, היא מסיחת הדעת מהתוכן אחר, מטרה אחרת, שהיא גם כן נעלה ונשגבה, וההשתלמות הכללית לא תהיה גם מבלעדה. זה בעולת ראייה ב' נ"ו בפסוק הזמר של שבת, תורת השם תמימה, כן? זה הרי הפסוק השמיני, כן? זה מזמור שמתחיל בשמיים מספרים כבוד קץ, אבל אין זמן עכשיו ללמוד את כל המזמור, זה כדאי מאוד, לא, זה ממש מרתק, כי 7 פסוקים הראשונים, אז הם, השמיים מספרים כבוד קץ, ויום ליום יביע עומר, זה כל דברים של טבע, ואז מגיעים לאז מה לספקים, אז ישיר, כן, מעל הטבע, מגיעים למקור של הכל, לתיקון של הכל, להוראה המקורית, וזה תורת השם תמימה משיבת נפש, זה הפסוק השמיני. ומכאן ועד סוף המזמור, אז זה הכל הרחבה מצדדים שונים, זה הכל, זה מאוד שייך, כדאי לכם, אם אתם לא עסוקים בחזרה על הסוגיות של השאר, לא יודע אם יש שיעורים בלילה או לא, אבל זה כדאי מאוד לראות אם לא, אי אפשר לראות הכל, אז לפחות מנון ו' ואילך זה מאוד כדאי, זה מאוד שייך לעניינו של היום, זה מברר מכל הצדדים, מצדדים שונים, את העידוד של התורה, את השמחה שיוצאת מן התורה, הכל מצדדים שונים, שאני רק רוצה לקרוא אחד מהם, אבל זאת אומרת, זה אולי יותר כולל, אבל זה מאוד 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 מרומם גם. יש גם אחר כך משפטי, כל הסוף זה על משפטי השם. אני חושב שקראתי אולי איזה כמה משפטים בשיעור הראשון במציע, אבל אם לומדים כל השנה במציע, ככה בהוויות מסובכות של עוד מעט כפו כהן וזה, אז כדאי ככה לשאוב רוח ביום הזה, לראות מה זה משפטי השם, מה זה נחמדים מזהב ומפז רב, ככה, על המשפטים דווקא בירור שלם על דווקא חושן משפט, מה מיוחד בסופו, אבל זה לא עכשיו. כן? ואם כי ההכרה החיצונה לא תחוש לפעמים במחסור, כן, יש הכרה אנושית כזאת, שהיא מאוד שמחה בחלקה, כמו גטה, הוא לכאורה, הוא מקיף את הכל, כל הצדדים כלולים, כן, רק כמה דברים קטנים כמו טוב, כמו נועם החיים, כמו יחס של אב לבן, וזה, הוא היה מאוד אכזרי. לא אכזרי, כמו שמתואר שם, לא אכזרי, הוא לא היה איזה המן כזה. להפך, הוא היה אדם מאוד מאוד נכבד וזה, אבל קרח, פשוט קרח, זה קרח יבש. אתם יודעים, יש כזה קרח יבש. לא, יש חומר, אם אתה נוגע בזה, זה שורף את האור. כן, כל נקביות. זה ככה היה, קרח יבש כזה. לא, זה לא חייב דווקא את הקור הזה, אז זה יכול להיות בפינה אחרת, אבל מה שהרב מציין זה כל מה שמקורו מרוח האדם, אז חייב להיות פגם בו, בגלל שרוח האדם ביסודה, כי זה, יש כל ההמשך גם מרחיב על זה, אבל רוח האדם היא צומחת מתוך מצבו של אדם, מתוך גופניותו של אדם, מתוך יצר לב האדם רב מנעוריו, מתוך מוגבלותו בעולם החושים. הרי הרוח מתפתחת מתוך הקליטה החושית קודם כל, אז הקליטה החושית היא מוגבלת. כך הוא מדבר על מצוות השם ברא מיראת עיניים. מה זה להסתכל, איך מתקנים את הראייה על ידי שנסתכלים על האתרוג למשל, חפצה של מיצה, חפצה של קדושה, אבל העיניים הם לא רק מסתכלים על האתרוגים, כן?
וכל המציאות שלנו מאוד מאוד מוגבלת, אפילו שאדם דועה על כנפי רוח, הוא אומר באיזשהו מקום אחר, אז הלב הצר והקטן של האדם לא יכול להכיל את כל הגודל הזה. אז לא, אז זה דוגמה, גזע זה דוגמה מסוימת, יכול להיות ממישהו אחר שהוא מלא חום, אבל הוא יפגם במשהו אחר, לא משנה, כן? אני הבאתי דוגמה שפיצית. אני יכול להביא עוד מיליון דוגמאות, ואני יכול לתת 5 שעות רק בדוגמאות, מסופרים ופילוסופים ואמנים גדולים, וגם לא רק בתרבות המערב, אפשר גם להביא מתרבות המזרח, שם זה אולי יותר פשוט, יותר פשטני, אבל בכל הגות רוחו של האדם, בכל מיני שיטות לאומיות מסוימות, פילוסופיות, פוליטיות, הכל. יש שיטות אוטופיאניות. טוב, אני לא אסרח לזה, לא, זה באמת, לא, זה נצא מהמכוון של השיעור. אבל הדוגמה של גטו זה לא שהוא האידיאל שלו היה מסוים. הוא פילוסופיה דבר, רק הוא יישם את זה בצורה לא נכונה. לא, אז הנקודה היא כזאת, יש איזו מוגבלות שמודבעת באדם, שאפילו האדם הגוי, היותר גדול, היותר רחב אופקים, אבל באיזשהו מקום הקטנות הזאת רובצת, ונמצא את הקטנות הזאת. אז אצלו זה נמצא בפינה מסוימת, ובצורה חדה מאוד. אבל מישהו אחר שיאמץ את הפילוסופיה שלו, שיאמץ וגם ירכב על כתפיו, אז נמצא אצלו את זה במקום אחר. אני אומר, אני יכול להביא עשרות מאות של דוגמאות. לא נמצא את טוב השם לכל ברחמיו על כל מעשיו, לא בעולם המוסר, לא בעולם ההגות, לא בעולם האומנות, לא בעולם המשפט, כמו שהבאנו את הסיפור המצחיק של רבי לוי, כן, בשום עולם, ולא גם בניסיונות מסוימים שנעשים מדי פעם, לאחד את העולמות. לא נמצא, נמצא חושך, נמצא תסכול, נמצא את האדם המודרני של היום. זה לא מת רוח האדם, לא מת רוח האדם. הפוסט-מודרניזם, שזה אחרי העכשיו. אבל זה לא אחרי העכשיו, זה עכשיו. כן? יש מודרניזם ויש פוסט-מודרניזם. אז הפוסט-מודרניזם, היסוד המאפיין, זה באמת, זה סיפרתי לכם פעם, יש איזו יצירה פוסט-מודרניסטית במוזיקה, שזה נקרא 433, 433, ובאמצע היצירה יש 4 דקות ו33 שניות של שקט. לא. אבל זה הנשמה של הכל, הריקות, החלל הזה, כן? אנחנו רואים את זה בכל תחומי החיים, כל מה שקורה גם בחיים הלאומיים שלנו, וגם כן, זה מושפע מהרוח הזאת, זה לא מנותק מזה, כן? כל מיני שיטות של פרות קדושות למיניהן בכל מיני מצוות תבל, וזה, כן? זה הכל שייך לאותו עניין. אבל זה אחרי ניסיונות כבירים מאוד במאה הקודמת, כן לחיות עד למלחמת עולם הראשונה. היו תנועות אידיאליסטיות רבות מאוד, גם הקומוניזם היה תנועה אידיאליסטית, גם היו תנועות אוטופיאניות באנגליה, וכל מיני דברים, והם דיברו על העולם עומד בתיקון, וגם המדע ראו בו איזה אל כזה. לא, הכל, מלחמת עולם הראשונה ועד עכשיו זה תהליך, יש קצת עליות וירידות, אבל באופן כללי תהליך של נפילה לרוח אדם. טוב, זה באמת, זה נושא בפני עצמו. לא, בואו נחזור. כן. וגם אם ההכרה החיצונה לפעמים לא מרגישה, והיא כשמחה בחלקה, ואינה יכולה להיוודע מכל מה שחסר לו, מכל מה שפוגם אותה, אבל ישנה הרגשה פנימית נפשית. אי אפשר להתעלם מזה. זה הכל לבוש חיצוני, ותחפושת, וכן מסכות. אבל בפנים, לפני ולפנים ברוח אדם יש הרגשה פנימית נפשית שהיא בחביונה מחכה דווקא אל כל הטוב, אל כל האושר, אל ההשלמה הכוללת כולה, ועל כן לא תהיה שבה למנוחתה משיבת נפש. איך מגיעים למשיבת נפש? כי אם על ידי זרם אור עליון כזה שהוא נותן לה מצד קדושתו המלאה את כל הסיפור, את הכל, כמו שראינו שהמקור של המוסר חייב להיות במשהו טוב לכל, וגם כאן צריך להיות הקדושה שהיא קדושת הכל, שהיא מתייחסת לכל, שהיא בונה את הכל, שהיא נראית הכל, וזה לא נמצא על ידי שום הופעה
בשום הערה אחרת, כי אם על ידי אותה הופעה הבאה ממקור העליון השלם בכל תמימותו, אור תורת השם תמימה שהיא ורק היא לבדה משיבת נפש. דיברנו קצת על התורה, קצת, ממש על קצה מזלג בגלל שהזמן קצר, אבל אנחנו צריכים לדבר על עוד משהו, שהתורה הזאת אומר הרב, הננו מה שכל עמי תבל וכל גדולי הגויים כל כך משתוקקים לזה, כל כך מרגישים בהרגשה פנימית שחסר להם, והם לא מצליחים, והם נופלים ונשברים ונלכדים בשחיתותם. הננו, אנחנו חשים ומרגישים אותם בכל לא הוד נשמתנו. אנחנו חשים ומרגישים, זה טבע, בכל עומק קרב וכליות, רוח ונפש. רוח ונפש מלא, אבל גם קרב וכליות. קרב וכליות, הקרב זה הקרב שלנו, זה הקרביים שלנו, וכליות זה כליות, זה כמו מוסר כליות, כן? זה המוסריות הטבעית, זה הרגשות הטבעיות. האורה העשירה של הדר השם אחד, חי העולם, אשר בהיגלות תשובה, כל המחשקים יהיו למאורות. כן? יש לזה בשורה לכל מיני מצבים נפולים, כל מיני מחשקים. וכל המרורים לנעימות אדנים, אשר רק נטיפים, יש כאן את נעימות אדנים, נטיפים צללי אורותיה. זה קטן כזה, משהו. ורק מזה הם חיים. כמו שהמשורר הגרמני היה רגיל לומר שכל התרבות המערבית היא ניזונת מהביוב של העם ישראל. כן, נטפים מצללי אורותיה. ממוזגים הם בתוך רוח האדם הכללי, הדולה מעט ממעמקים מים קרים, למוסר ולתפארת, לחסון, לנצח ולפאר קודש, כן? זה מה שהמוסר והתפארת שיש באדם, שמוצאים באדם, ומוצאים את זה לפעמים, באדם גם בגסד, דרך אגב. אני קראתי את התיאור הזה, אבל לפעמים בין הזמן שלא יום ולא לילה, אז צריכים להיפגש גם עם הגודל, ויש באמת פאר וקודש אפילו, ומוסר, ותפארת וחוסן. אבל כל הנצחים האלה זה קטן מאוד, מזערי מאוד, והלא היא כולה, כל הקודש, כן? כל האורה העשירה של הדר השם חי העולם, כולה שרויה ברוחנו פנימה, ברוח ישראל סבא, בעוצמת חפץ חייו, כן? החפץ, ישראל חפצה בהווייתה את החפץ אלוקי, וברגשת עדנת רוחו, כן? הרגש של הרוח, תואר אמונתו וגאון קודשו. זה בעצם מה שאנחנו פוגשים בביטוי המופלא ששייך ליום הזה, ליום הקדוש הזה, שישראל מקדימים נעשה לנשמע, רז של מלאכי השרת. כן, לא, זה ידוע, יש בזה גם פירושים שונים, אבל בצורה פשוטה ביותר. בספר הזה, בקוף צדיקים, יש לו את הספר הזה, קוף צדיקים. זה באמת נחמד הספר, כי אם יהיה לכולם, אז זה ככה, אז לא יהיה שוב על פה, עכשיו בפנים. יש כמה מקומות שהרב מדבר על זה. אבל פה הוא אומר, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, יצאה בת קול ואמרה להם, מי גילה לבניי רע זה שמלאכי השרת משתמשים בו? יכתיב ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח, עושה דברו לשמוע בכל דברו. ברישא עושה והדר לשמוע. כלומר, יש איזה קדימה. הקדימה של העשייה על השמיע. אז מה פירוש הדבר? הנה, יש צדדים שונים, אבל אנחנו, פה הרב מדבר בצורה פשוטה ביותר. יש מקומות אחרים שהרב מאיר צדדים אחרים. אבל בצורה פשוטה ביותר, מה בינינו למלאכי השרת? דרך אגב, זה נראה בהמשך. אנחנו משתמשים ברז של מלאכי השרת, אבל מלאכי השרת הם לא משתמשים ברז שלהם ביחס לתורה. יש להם את מערכת הפקודות יום שלהם, ושם ביחס לזה יש להם איזה טבעיות. נעשה ונשמע של מלאכי השרת. מה זה אומר?
זה אומר שהקשר עם הציווי, הקשר עם ההדרכה וההנחיה, זהו קשר טבעי, זהו לא קשר חיצוני. הרב מפרט את זה. כל דבר שאינו בטבע צריך הוא בתחילה הקשה ולימוד, ואחר כך מתיישרים אל עשייתו. אבל מה שההכנה הטבעית גמורה בו, אין צריך לימוד מוקדם. כן? כי אם בתחילת האדם שט אל העשייה. יש שני סוגים של הדרכות. יש דברים שבאים לאדם מן החוץ, ואותם הוא צריך להקל אותם, הוא צריך להתרגל אליהם, הוא צריך לספוג אותם, הוא צריך לבנות אותם בהכרתו. אבל יש דברים שההכנה הטבעית גמורה בו. צריך רק לעורר, אבל זה בעצם זורם מתוך עצמו. כן? אז כמו שאצל המלאכים, שהם לא קבוצי חומר, שהם לא מסובכים, הם פשוטים מאוד, הם אידיאליים, לא נרחיב מה זה מלאכים פה, הרב מסביר כאן. אבל על כל פנים אצלם, השמיעה שהם שומעים זה תוספת לעשייה. זה איזשהו שכלול של העשייה, אבל קודם כל הם זורמים. כן מתגלה בישראל על ידי התעלות קדושת מעמד הר סיני, עצמיות טבעיות נשמתם. ואיך שכל התורה כולה איננה להם דבר של קניין העומד בי בחוץ, הצריך הקדמת לימוד וסיגול עד כדי הכשרתם אליה, אלא שהיא עצמיות טבע נשמתם. כלומר, אם קודם דיברנו על התורה ואמרנו שהתורה זהו הטוב לכל, שיורד לעולם מהמקור האלוקי האינסופי, ושזה מקיף את כל צידודי החיים, הוא ממלא את זה תיקונם וטובם וברכתם ושמחתם. אבל עכשיו אנחנו אומרים משהו אחר. אנחנו אומרים שכל הטוב, אז אמרנו שהטוב הזה הוא לא מתאים לאומות העולם, זה כן מתאים לישראל, ואנחנו עכשיו אומרים יותר מזה, שהטוב הזה מתאים לעם ישראל, ואולי רק כך זה יכול להיות, אבל לא מצד הערך הפוטנציאלי, הכוחני, שישראל מסוגלים ללמוד את התורה, מסוגלים להפנים, לא, אלא התורה היא מהות עצמיותם של ישראל, היא פנימיותם של ישראל, נעשה ונשמע, והם מוצאים עצמם מלאים עוז לשוט לקיומה של תורה ממלוא פנימיותם. טוב, אז עכשיו אמרנו עוד משהו, עוד נדבר. עכשיו, וואי זה אנחנו, אין לנו סיכוי אפילו, עכשיו מתחיל השיעור. עכשיו זה היה הקדמה, עכשיו זה השאלות. הרי זה דבר מוקשה, נכון? זה דבר מוקשה, כי למה אתם לא מקשים? כי את השיעור הזה אני נותן בשבוע שני של אלול, אף אחד לא זוכר, אבל אנחנו, יש שיעור שלם שאנחנו אומרים שאנחנו לומדים את מה שרב ציודה היה מחנך אותנו תמיד, מרגיל אותנו, שלמה קדמה שמע לוויה משמוע, שקודם יקבל על אדם על עצמו עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך עול מצוות. אז זה ההפך שנעשה ונשמע, זה בדיוק הפוך. אז אם כל מה שאנחנו לומדים זה שצריך להקדים את הרוח ואת ההבנה ואת ההכרה, וזה הנשמע הזה. מה זה קבלת הרוחנית? זה הנשמע. אז מתוך הנשמע אז מגיעים לעול מצוות. פתאום מתן תורה נפחו היוצרות. קושיה ראשונה, קושיה דומה, מקבילה. ילד קטן מאוד, לומד לדבר. אז מה מלמדים את הילד הזה לדבר? דבר ראשון, הוא יודע אבא אמא לבד, בסדר, אבל מה מלמדים אותו? משיבים אותו, ילד, הגיע הזמן שתדבר כבר, אתה כבר בן 5, כבר לגן, תתחיל לדבר. הוא שואל, מה אני אגיד? טוב, אני אגיד לך. דבר ראשון, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. זה דבר ראשון, ככה כתוב שהילד מתחיל רק לדבר. תגיד, לא חשמל, לא אבא, תורה ציווה, לאט לאט. אתה רואה, זה ילדים טובים שעושים את זה טוב עד 120, זה אצלם ככה, זה הדבר ראשון שחושבים. מורשה קהילת יעקב. מה זה מורשה קהילת? התורה זה ירושלים.
כמו שכאן אנחנו לומדים שנעשה ונשמע שזה טבעיות פנימיותנו, אז ככה גם התורה היא מורשה, היא עוברת בירושה. אבל אותו ילד התמים הזה, החמוד הזה, שהוא מסתובב 3, 4, 5 שנים, תורה ציווה לנו משה. באיזשהו שלב הוא מגיע לחדר, ובאיזשהו שלב מתחילים ללמוד פרקי אבות, ועולמו חרב. עדכן עצמך ללמוד תורה שאינה ירושה לך. אבל מגיל 2 אמרו לי שמורשה קהילת יעקב. ועכשיו אתם אומרים שזה לא ירושה. לא, זה לא ירושה. ואם תלמד מסכת נדרים בכלל תהיה על הפנים, כי כתוב שם שתלמידי חכמים הם לא בנים של תלמידי חכמים, שלא יאמרו אפילו שהתורה ירושה, שהיא עוברת בירושה. טוב, סתירה. תביא אור חיים, חלק ב'. אור חיים. אור חיים. שולחן ערוך. כתוב למה תלמידי חכמים, למה בנים של תלמידי חכמים לא תלמידי חכמים? מי אמר את זה? מי אמר את זה? זה תלמידי חכמים, אז לא יגידו בגלל שלא יודעים לחנך את הילדים. אז אומרים שלא יאמרו שירושה לנו, שהתורה זה ירושה, כי זה נורא לא טוב, כי אם יגידו שזה ירושה אז ייזהרו מבני עניים שמהם תצא תורה. אז כל האנשים שהאבא שלנו זה לא תמיד חוכם, אז יגידו, טוב, אנחנו לא באריסטוקרטיה הזאת, אנחנו נולדנו בדימונה, אנחנו האבא שלנו נהג מונים, מה לנו בלתורה? אז דווקא רואים שהבנים שתמיד שלנו הם ליצים כאלה, בשביל שיבינו כולם שזה לא ככה, שתורה זה כל אחד סיכו. השאלה הזאת והשאלה הראשונה הן קרובות אחת לשנייה, קצת, באיזה מידה. עכשיו יש שאלה אחרת. כי אנחנו כל הזמן מדברים על היום הדקרגרים, ועל איזה יום אנחנו מתכוונים. זמן מתן תורתנו. נו, אז זה אתם מכירים בוודאי את המגן אברהם, נכון? אתם לא מכירים את המגן אברהם? אבל היה לכם כמה שיעורים, אז זה כולם מדברים. אז המגן אברהם עומד בשבוע בבית הכנסת, והוא מתפלל בדבקות תפילה של חג, ברגשי קודש, והוא אומר זמן מתן תורתנו, ריבונו של עולם, וזה לא זמן מתן תורתנו. מה פתאום זמן מתן תורתנו? הרי להלוכה יש מחלוקת, נכון? יש מחלוקת רבי יוסי ורבון, זה אתם למדתם. וכולם יודעים, נכון? אם תורה ניתנה בו' סיוון, או בזין סיוון. ונפסק על... אז הוא הבין, כתוב, הוא אומר כך, ביורדה, פסקו הלכה כרבי יוסי. זה נוגע לדברים אחרים. המחלוקת שלהם היא תלויה ופולטת שכבת זרע, כמה זמן זה עד שהיא יכולה להתחיל לספור 7 נקיים, זה 6 עונות או לא 6 עונות. אז רבי יוסי מחמיר בזה, והוא אומר שהיא צריכה לחכות 6 עונות, 3 ימים. זה נלמד מזה שמשה רבינו הוסיף יום אחד מדעתו. ואיך שלא יהיה, לא משנה עכשיו, להיכנס לכל הבירור של המחלוקת, אבל איך שלא יהיה, לפי רבי יוסי יוצא שזמן מתן תורתנו היה בזין בסיוון, ולא בו' בסיוון. ולפי רבנן אז בו'. אז טוב, אז הוא אומר, איך? אני לא מבין, זה מחזיק כשיקרא, אני עומד בתפילה, ואני אומר זמן תורתנו, וזה מחר, בכלל. שגם אצלם זה גם כן יום טוב בגלות, אבל בכל זאת זה איך בישראל. אז הוא אומר ככה, לא, מה זה? אנחנו, אתה לא יודע, זה היום בלילה. לא, כי הלכה רבי יוסי. הלכה רבי יוסי לגבי פולט זירות זרע, שצריכים לחכות 6 שנות לפני שמזמין לספור 7 נקיים. אז לפי רבי יוסי, לא, אין זמן להיכנס לכל הסביר בדיוק את זה, אבל איך שלא יהיה, יוצא שלפי רבי יוסי מתן תורה היה בזין בסיוון. והוא אומר, אבל ביור זה פסקו כרבי יוסי. אז זה תרתי דסתרי, גם פוסקים כרבי יוסי לגבי פולדת, אבל פוסקים כרבונון לגבי זמן מתן תורתנו, שזה דבר סיוון. אז הוא מתלבט בדבר הזה. אז טוב, יש לזה תרץ ככה מפולפל כזה,
שבאמת הרמב"ם פוסק כרבון, ואף על פי שהשולחן ערוך פוסק כמו רבי יוסי, אז הוא אומר, טוב, באמת הלכה כרבון, אלא זה לחומרה, זה חומרה בעלמא, אז נכון שמחמירים כרבי יוסי, אבל באמת הלכה כרבונון, ואז יוצא שמתן תורה היה במעמד. נו, טוב, זה דוח הגדול, כי נראה שזה לא כך פשוט שזה ככה, ובסוף הוא אומר, טוב, אחר כך הוא אומר, אולי זה בא לרמוז עד יום טוב שני של גלויות, גם דוחק, ואפשר, הוא אומר, זה משהו, דברים סתומים בסוף, ואפשר דהיינו דקאמר יום אחד הוסיף משה מדעתו ואין כאן מקומו. לא מסביר את זה, סתם אומר איזה משהו ולא מסביר, אין כאן מקומו. אז זה נראה בהמשך, זה הרב כן מסביר. אבל הגר"א במקום, אז הוא יש לו גישה אחרת. הוא אומר, ביום חמישי, הוא בעצם מדייק את זה מלשון המחבר, כי המחבר לא קובע, הוא אומר במפורש, ביום 50 לספירת העומר הוא חג שבועות. אז אומר הגר"א מפורש בתורה, בסביר עלי למחבר, ואינו תלוי במניין הימים בחודש. כן? האמת היא שזה כתוב בגמרא, בראש השנה, שבאמת עצרת יכול להיות בכמה תאריכים. זה תלוי בעיבור של חודש אייר, וכתוב בגמרא, בראש השנה, לפעמים זה בחמישי בסיוון, לפעמים זה בשישי, לפעמים זה בזין סיוון. אז במה זה כן תלוי? זה תלוי בספירת הימים. כך אומר הגר"א. טוב, עכשיו, מה? זאת אומרת, לפי הגר"א אין יום כזה. זה מעניין, אין יום ספציפי לחג השבועות. אז לכן אפשר לומר זמן. יש 3 זמנים של מתן תורה. יש את שבועות, יש את יום הכיפורים ויש את פורים, נכון? אז בכולם הזמן שבהם פרובלמטי. יום הכיפורים לכאורה זה 10 לחודש, אבל כתוב במדרש ימים יוצרו ולא אחד מהם זה יום הכיפורים. דיברנו על זה לפני יום הכיפורים, נדבר על זה עכשיו, אבל משמע שם המדרש שזה לא שזה, גם הרב בעולת ראייה אומר שזה לא יום שהוא אחד ממניין הימים, אלא עושים הפסקה בימים. יש הפסקה של 24 שעות וקצת יותר, שאין ספירת הימים, זה מעל הימים, זה יום של הקדוש ברוך הוא. פורים בכלל, שזה הדר קיבלו בימי אחשוורוש, בכלל בלגן. כל מקום עושים יום כזה, יום כזה. וגם שבועות, שזה מקור של מתן תורה, אז גם כן. יכול להיות יום הזה, יכול להיות יום הזה, זה לא ברור. פסח אין בעיות, יודעים כולם מתי זה פסח, מתי זה סוכות, אין ספיקות. וכל מה שקשור למתן תורה קשה מאוד להגביל את זה במגבלות הזמן הרגילות. טוב. על כל פנים, מה שאנחנו לומדים מהגר"א, ואני רוצה להרחיב על הדברים האלה, שהגר"א אומר איזה יסוד. אני רוצה להגיד יותר רחב, יותר להתחיל את הדברים במקור יותר קדום. אבל הגר"א אומר שהיום הזה, בהיום הדקגרים, וקדושת היום הזה, של גילוי כל האור וכל הטוב אלוקי, אותו אור אלוקי שזה שייך לטבעיות, פנימיות, מהותם של ישראל, זה לא פשוט. זה לא פשוט וזה לא תלוי כמו שאר מועדים בזמן, ביום, כן, זה לא תלוי ביום מסוים, זה לא התאריך קובע, אלא זה, יש כאן איזושהי השתלשלות, איזושהי הדרגה שצריכים להגיע אליה. ואנחנו תכף נתייחס להדרגה הזאת, אבל לפני יש למעשה 3 מערכות. 3 מערכות שהעולם ושישראל הולכים ומתרקמים. כן? קודם כל דיברנו שהאורה של תורה היא לא מתחלת מהעולם
מההוויה, ודאי לא מפרי רוחו של אדם, זה נכון. אבל להגיע לאותו יום קדוש, שהוא אשר קובע את המבדיל בין ישראל לעמים, להגיע ליום הזה צריך בשלות. זה יום הביקורים, כן, דיברנו על זה אתמול קצת, שהרב אומר ביקורים זה מלשון העולם מתבקר, זה העולם מתבגר, העולם מבשיל, וההבשלה הזאת היא מתחלת בעצם מהמקור של הבריאה עצמה. כן, כתוב, לא עוסקים במעשה בראשית כמובן, שבועות יותר ממעשה בראשית, עוסקים במעשה מרכבה, אבל ביחזקאל, אבל במעשה, לא, אבל רק ברמז ועלמא. הרי כתוב במדרשים שהקדוש ברוך הוא שברא את האדם הראשון לעובדה ולשומרה. לעובדה זה מצוות עשה, לשומרה זה מצוות לא תעשה. כלומר, כל אותה אורה אלוקית של תורה, כביכול, אנחנו לא יודעים באיזה צורה זו הייתה, אבל כן, אבל בעצם נגלתה לאדם הראשון, והאדם הראשון פגם, והעולם צריך, פגם וחטא, ובזמנו דיברנו על העניינים האלה קצת, באיזה מידה, כמה שאפשר לקלוט מהם. אבל על כל פנים, הירידה הזאת, הנסיגה הנוראה הזאת של אדם הראשון, היא אשר צריכה לבוא לידי תיקונה. כלומר, אדם הראשון צריך להתרקם, צריך להופיע מחדש, וישראל זה האדם הראשון. כן? יש כאן איזושהי התפתחות שמהחטא הראשון, החטא הראשון שמנע את האפשרות של פילוס אור השם בצורה הישרה, והתיקון של כל זה, זה כבב דורות. כבב דורות, אומרים חז"ל, קדמה דרך ארץ לתורה. מסביר הרב שזה לא רק קדימה שהתורה מתעכבת, זה קדימה מפעלית, זו קדימה של התרקמות שהיא מלמדת אותנו גם על העולם וגם על התורה. כן, אומר הרב כך, דרך ארץ קדמה לתורה, זה באורות התורה, פרק י"ב פסקה ב'. הקדמה זמנית מוכרחת לדורות. מה נותנת לנו ההקדמה הזאת? המוסר בטבעיותו, בכל עומק הודו וכוחו האיתן, מוכרח להיקבע בנפש, ויהיה מצע לאותן השפעות הגדולות הבאות בכוחה של תורה. זאת אומרת, התורה שהיא מאירה את כל האורה, והיא אשר מתייחסת, מתקנת ומרוממת את האדם, עניינה לא להרוס, זה לא בהריסת צורת האדם הטבעית, מוסר הטבעי, התפתחות היסודות האנושיים, ההומניסטיים, ההתנהגותיים, הלאומיים אפילו במידת תיקונם ועידונם. יש יסודות של חיים שהתורה עניינה להאיר אותה, אבל על מנת שהתורה תופיע, על מנת שאותו אור קדום אין סופי יופיע בעולם, אז העולם כולו צריך להיות במדרגת בגרות כזאת, בשלימות כזאת, שהיסודות הטבעיים הם באים לידי ביטוי וגמר בישול. וזה חשוב מאוד. הרב אומר את הדברים וממשיך אותם. זה נוגע למוסר אישי טבעי לגבי לומד תורה, אבל זה גם נוגע להבנת מהותה של תורה בכלל במתן תורה. התורה ניתנה לישראל כדי ששערי אורה יותר בהירים, יותר רחבים, יותר קדושים מכל שערי האורה של הבינה הטבעית ושל רוח המוסר הטבעי אשר לאדם ייפתחו לנו ועל ידינו לכל העולם כולו.
ואם אנחנו אוטמים את אוזנינו משמוע לכל השם הפשוט הקורא בכוח על ידי כל שערי האורה הטבעיים שהיא נחלת כל האדם, זה שייך לדרך ארץ. דרך ארץ פירוש שאנחנו עם ישראל המקבל את התורה בעולם כולו. עם ישראל שהוא תמצית, שהוא לב העולם, הוא צריך להיות קשוב. שערי האורה הטבעיים, נחלת כל האדם, הם צריכים להיות זורמים בחיי האומה הישראלית וגם בכל אדם ואדם מישראל. כן? אוי לנו אם לא נלמד, אם נרד ממדרגת המתוקנים שבהם. כן? דיברנו על זה פעם, אני לא זוכר באיזה הקשר. הרב ציוד היה מרבה מאוד את הדיבור, לא במובן שאנחנו כרגע מדברים, אלא במובן של המוסר הפרטי. זאת אומרת, הוא היה רגיל, שגור מרגלה בפומי, היה אומר שנהוג בעולם הישיבות שכל הגדול מחברו הוא יותר עוקצני מחברו, הוא פחות מנש מחברו. כל שהאדם, הסימן, האות של גדלות בתורה זה שהאדם הוא משונה, שהוא לא בן אדם בדיוק. הוא כל כך קדוש שהוא כבר לא מסתכל משחוץ לדעת המותר גם כשהוא הולך לבקר את אבא ואמא שלו, ושאי אפשר לדבר איתו מרוב קדושה, מרוב יראה, מרוב אור השם שמאיר בנשמתו. אז כל מידות דרך ארץ, כל הנורמליות של החיים, כל הרגשות הנורמליים, שלא לדבר על המוסר, מוסר הכליות, ההשכלות הטבעיות, כן, האנושיות, יש לזה המון השלכות. זה במוסר הרב מדבר, אבל זה לא רק במוסר, יש גם שערי הוראה טבעיים של מדע, כמו שיש איזה ספר של אחד, רב אהרון מרקוס, היה כזה אדם מבריק מאוד, אז הוא לא תמיד דיבר כל כך בכבוד על תלמידי חכמים, אבל הוא כותב בדגלוג על תלמיד חכם אחד שהוא מברר שאלות אמוניות לאיזה סטודנט באוניברסיטה על פי הפילוסופיה של אריסטו שהוא למד מהמורה נבוכים, שעבד עליו קלח לפני 500 שנה. אז זה גם כן סתימות. התורה, כן, דיברנו פעם, נכון? רמח"ל עם לייבניץ דיברנו, נכון? לא דיברנו על זה? כן, אני רואה שיש כמה שאלות שם. זה ידוע מפורסם שהרמח"ל הקדוש שנפטר בגיל צעיר מאוד, אבל הוא הספיק להיות גדול המקובלים בדורות האחרונים. הגר"א היה אחריו, אבל נגיד מלבד הגר"א היה גדול המקובלים, והוא היה בקדושה כזאת נוראה עד שהיה מגיד שהיה מתגלה לו. מגיד זה מלאך כזה, אני לא יודע מה זה בדיוק, מין רוח הקודש כזה, היה מגלה לו סוגיות שלמות בסגנון של זוהר, וזה כתוב, יש לנו את זה, יש לנו זוהר חדש של הרמח"ל, כן, שקיבל מהמגיד. נו, הייתה הסתגלות, פחדו ממנו, בייחוד אחרי הדורות שלפני זה, שהיא כל מיני בלגנים, שהתקציב, זה שהם יכולים לכך, אבל הוא היה קדוש עליון הרמח"ל, קדוש עליון, וזכה להשגות, מה נגיד, לא נפריז, לא השגות נבואיות, אבל קדם נבואיות, השגות של רוח הקודש מופלאות. הוא היה בקיא בפילוסופיה של לייבניץ, שהוא דרך אגב פילוסוף היה בזמנו נחשב מאוד, היום אף אחד לא מסתכל בלייבניץ, זה מיושן מאוד, כן? בזמנו היה מהפכן גדול, היה לו כיף גדול מאוד. אמרו שהוא היותר מקיף בפילוסופיה מאז אריסטו, מבחינת היכולת שלו להקיף הרבה שטחים בבת אחת. אז רב טרפן סיפר לי שהוא שאל את הנזיר, הוא שאל אותו, הרמח"ל שהיה קדוש עליון וזכה למראות אלוהים, למה הוא היה צריך ללמוד לייב? למה הוא היה צריך ללמוד לייב? מה זה הוסיף לו? הנזיר אמר, אתה לא מבין כלום. כך היה רגיל לומר, אתה לא מבין שום דבר. בגלל שהוא היה לומד לייבניץ הוא זכה למגיד.
זהו, זה היה התשובה. נו, אז רב טאי היה צריך לשבת על זה 7 נקיים, כי הרבה אנשים למדו לייבניץ, זה מעט מאוד מהם מלאכים, זה לא... אלא מה? זה מה שהרב אומר כאן. והרב אומר את זה גם מאוד מקומות באורות התורה. להיות קשוב לשערי האורה הטבעיים של אתה כונן לאדם דעת, לשערי האורה השכליים, הפילוסופיים, שהקדוש ברוך הוא מגלה לעולם בדור זה. בעת הזאת זהו המצע, זהו הקרקע האינטלקטואלית, הפילוסופית, ההגותית, גם הקרקע המוסרית, כן? שעל גביה ההשפעות וההשראות האלוקיות העליונות חלות. מי שחסר לו, כן, יד אחד במדע, מי שחסר לו יד אחד במוסר, כפי אותה מדרגה שהאנושות התפתחה אליה, אז יחסר לו כפל כפליים ועשרת מונים שבדבר השם שבהלכה, דבר השם שבהגדה, ודאי בפנימיות התורה. כן? אם אנחנו אוטמים את אוזנינו משמוע לכל השם הפשוט, הקורא בכוח על ידי כל שערי האורה הטבעיים שהיא נחלת כל האדם, מפני שאנו חושבים שנמצא את אור התורה בתורה הקרועה מכל אור החיים הפרוסים בעולם, בפנימיותו ובנשמת האדם בהדרה, כן, קרוע מכל זה, אין אנו מבינים בזה את ערכה של תורה. אבל זה נאמר עם נבל ולא חכם, כדמתרגם אונקלוס, עמא דקבילו אורייתא ולך קימו. קיבלו את התורה, אבל סטנבלים, לא מבינים. אבל לא, אנחנו לא עכשיו מדברים מוסר, אנחנו מדברים על מתן תורה, אנחנו מדברים על היום דקגרים, שהיום דקגרים זה תלוי בזה שהעולם כולו יתבקר במשהו, לא שהגיע לשלימות הדרך. אבל צריך להבין שהיום דקגרים זה עמודה דאמצעיתא בתולדות האדם, תולדות האדם של 2000 תוהו, מתחילות הדורות האלה, 20 הדורות של תוהו, הם אשר הולכות ומתבררות, אותם הדורות של האבות וכו', אבל העולם מתברר, העולם, הדרך, לא שזה השלימות, בכלל לא, אבל יש איזשהו גדר בסיסי שהעולם והאדם וישראל בתווך מגיעים אליו, שמאפשרים את החלות. אחר כך זה דבר ראשון, כן. מבחינה זאת תורה זה עמודה דאמצעיתא, שהיא נשמת 2000 תורה, שהם מהווים את הפירוש, כן, את המובן של הבריאה כולה, של 2000 תוהו, של כן, לולי, כן, אותו העולם תלוי ועומד באותו יום שישי, מקבלים ישראל את התורה מוטב, ואם לאו העולם חוזר, הסברנו את זה אתמול, שהתורה בעצם מבררת את הערך, מוציאה את הערך של התוהו מן העולם, אבל העולם צריך להיות מוקשר, וכל זה מה שמאפשר את התיקון של העולם, את הביסום של העולם של 2000 של משיח. זה מדרגה אחת, זה שלב אחד. אבל יותר ספציפי, יותר קרוב, זה אותה הכנה של 50 הימים האלה. כן. כן. החג הזה נקרא חג השבועות, נקרא חג השבועות, נקרא עצרת. זה לא נקרא בעצרת בשום מקום בחומש אמנם, חוץ באונקלוס מביא את זה, ביום הביקורים בהקריבכם מנחה חדשה
להשם בשבועותיכם. אז שם האונגלוס מתרגם בשבועותיכם בעצרתיכון. מזה השתלשל שחז"ל כמעט תמיד מדברים על שבועות בשם עצרת. והביטוי הזה של עצרת, מסביר הרמב"ן, גם הביטוי של שבועות, מציין את קשר החיים שבין פסח לשבועות. אותה ספירה שמבטאת איזושהי הדרגה, איזושהי התעלות כזאת, כן, שהרב מתאר את זה, וגם הנציב מתאר את זה, קצת תיאורים שונים, אבל כדאי לראות את שניהם, אני חושב, משלימים זה את זה. למדנו פעם את זה, למדנו את רב צבי לימד פעם את הנהיה על חודש אייר, זה אתם זוכרים, נכון? אז שם כבר הרב אומר, נקרא משפט אחד משם, הקניין של יציאת מצרים הוא קניין האופי העצמי שבחירות האומה. העמדה על התכונה נשמתית מחופשה מכל מועקת זרים, והתכונה של מתן תורה הלא היא אותו האור אלוהי שראוי להיקלט רק בחיות העצמית הישראלית כבר משוכללה ומוצאה לאור. כלומר יש כאן שתי בחינות. הבחינה של פסח זה בחינה של חירות האומה, האופי העצמי של האומה. זה לא עניין גופני בלבד, כן? לפעמים מתארים שכאילו שיציאה מצרים זה רק חירות לאומית. נכון, זה באמת חירות לאומית, בדרך כלל נראה, זה חירות לאומית, אבל זה בא לציין את הטבע הישראלי, הטבע הישראלי המאופיין, החופשי ממועקת זרים, גם מועקה רוחנית של זרים. עדיין הטבע הזה לא מבורר, עדיין אנחנו לא יודעים מה יש בו, אבל הוא קיים, הקיומיות הישראלית, כן? אז אומר הרב כך, בפסח אנחנו מביאים את העומר מן הסעורים, הגבנו את היסוד של הנפש הבהמית שלנו ושל כל העולם כולו אז בצאתנו ממצרים לאט לאט. יש כאן, כן, כתוב בחז"ל, למה לא ניתנה תורה מיד, המהר"ל מרחיב את זה מאוד, למה לא ניתנה תורה מיד ביציאת מצרים? כי לא בא זיוון של בניו, והיה איזשהו צורך של הגבהה, צורך של השתחררות מכל החלודות וכל ההשפלות של הגלות. אז לאט לאט, אז אנחנו יוצאים. בעצם היציאה זה יציאה של חירות, וכבני מלכים אנחנו יושבים בליל יתקדש חג ואנחנו חווים את החירות הפנימית שלנו. זה לא דבר, זה לא מילתא זוטרתא, אבל אנחנו מגביהים את היסוד הזה לאט לאט ממועד יציאתנו משעבוד עם שבשר חמורים בשרם, והיינו הולכים ועושים זה תמיד בפרק זה. כל שנה ושנה בתקופה הזאת אנחנו מתחילים לנו עם העומר, מאכל הבהמות, מקור שהם שואבים ממנו כוח החיים שלהם, ונפשנו הבהמית ונפש העולם כולו מצד הקשר שלנו, כן? מתרוממת, לאט לאט מתרוממת, מתאהרת מתומתה, מזדככת ומתעלה, יוצאת מצורת בהמה לקבל אור צורת אדם, יוצאת מתכונת שעורים לתכונת חיטים. ואנו באים לחוג את חג השבועות, יום אשר עמדנו בקומה הרוחנית הגמורה שלה. כן? אנחנו לא מתנתקים, אנחנו לא, זה לא כתבים נפרדים ונבדלים, אלא אנחנו תכף נראה את זה יותר בבירור.
אבל אנחנו לוקחים את היסוד של הטבעיות הזאת, כמו שדיברנו קודם על שערי האורה האלוקיים שהם שוטפים בעולם כולו של דרך ארץ שקדמה לתורה, אז עוד יותר מזה, כשכבר מופיע עם ישראל בעולם עם היסוד הטבעי שלו, אז את היסוד הטבעי הזה אנחנו לא נזניח, אנחנו לא מתרחקים ממנו, אנחנו לא בכדי לקבל את ההפשט המוחלט שברוחניות המשוחררת, אנחנו לא בשביל זה עוזבים את הגוף, אלא גם כן הגוף הלאומי הזה, הנטייה הטבעית הזאת, אנחנו מרוממים אותה לאט לאט, שלב אחרי שלב, כן, ספירה אחר ספירה, כן, נכון, יש בסידורים ככה חסד שבחסד וזה, כן, לא מבינים את זה, אבל זה, זאת אומרת, יש איזו הדרגה של שליבות כאלה, שליבות שבסולם, אי אפשר לדלג אף אחד מהם, יש בעיה, אם מדלגים אחד מהם, אז יכול להיות שזה בכלל מקלקל את כל הספירה על ההלכה, יותר פשוט שלא, שיש ערך לכל בחינה ובחינה בפני עצמה, יש מקום לברך על כל בחינה, אבל יש מקום לחשוב שדווקא הרצף, רק על הרצף, כולו אפשר לברך, כי באמת אם מדלגים איזה שליבה אחת, אז כמו בסולם, אז אתה יכול לפעול ככה למטה בחור, שזה לא סתם, זה לא בדיחה, זה רציני מאוד, כן, שיש חורים בהתפתחות הרוחנית של האדם, כשיש לו איזשהו חסר, איזה משהו שהוא לא בנה, איזה יסוד מוסרי, איזה יסוד שבדעה, שלא בנוי אצלו, והוא הולך והוא מסתגב למעלות וחוטף מלאכים, אז הוא מסוכן מאוד מאוד מאוד, שכל המגדל שהוא בונה יתמוטט והוא ייפול לתוך בור שחור. אז לכן יש כאן הדרגה איטית, סבלנית מצד אחד, כן? אבל עד שאנחנו נעמוד בזיו הקוממיות שמתחדש עלינו בשבועות, והרב מסביר את זה עוד, חמושים אנו בכל כוח עוז החיים של נפש הבהמה, והיא בעצמה עלתה נתעדנה ונזדככה ועוז לה ויפעלה, כן, זה שייך לזקיפות הקומה היסודית של הולך אתכם קוממיות. היינו עם של עבדים מושפלים, שטובנו לא בידינו וכדומה, ולהשתחרר מזה כפי שאנחנו רואים גם בעת החירות של היום, גם יציאת הגלויות של היום, זה לא ביום אחד, זה גם לא ב-49 ימים, זה לוקח זמן, זה לוקח דורות. אז היה הכל מרוכז, כי זה היה ניסי, אפילו בניסיות יש הדרגה, כל שכן כשזה בגאולה של קימה, ועד שעומדים בקומה זקופה ועוז לה ויפעל, כן, ויפעל, נתערה בצוחצחה והיא מוכנת להתחבר בחיבור אמיץ לצורת האדם השלמה. נו, מה זה צורת האדם? צורת האדם זה לא מאכל סעורין, זה לא מצד הבהמה שבו, אלא שעל גבי זה אור הדעת העליון, האצילות הגמורה שורה עליו. הדעת העליונה בשני ערכיה הכלליים, יש דעת מעשית, יותר טכנית, והדעת השכלית, רוחנית, וזה שייך לשתי הלחם, שהם באים דווקא מחיטים. חיטים זה, כן, מביא כאן שהתינוק לומד לדבר ולהגיד אבא לאמא ולהכיר כשהוא טועם טעם דגן, דווקא לא כתוב שם חיטה, אבל ככה מבינים, ותמיד דורשי רשומות דורשים על חיטה, שזה יוצא כף ב', שזה מקביל לכף ב' האותיות של הדיבור, כן? ותחת האילמות הבהמית כל התור של תורה, הדיבור המלא נשמע בארצנו. אם כן, אנחנו מגיעים לאותו יום מתוך הדרגה של הכשרה, של העלאה של הצדדים של העוז הגופני, זקיפות הקומה, עד ליכולת לעמוד בשיעור קומה הרוחני. הנציב אומר את הדברים בצורה אחרת, הוא מביט על זה בפן אחר, לא כל כך מההתחלה אל הסוף, אלא מהסוף אל ההתחלה, והוא מדמה את זה, הוא מביא משל, יש הלכה שכשאדם תובע אישה להתחתן, הוא רוצה לשאת אותה והיא מסכימה, אז היא צריכה לחכות 7 ימים. 7 ימים לספור 7 נקיים. והוא מסביר, אז הסיבה להלכה הזאת היא פשוטה, זאת אומרת יש לזה סיבה מציאותית, ששמא מפני החימוד שהיא חומדת את הבחור הזה, אז היא ראתה עתיבת דם, ועכשיו יש צורך, ככה חכמים תקנו שהיא תשב 7 נקיים. אבל הנציב מסביר שבעצם הימים האלה הם נועדו
לרכז את כוחות החיים שלה שהיא תהיה כולה לבעל הזה. כלומר, אז זה היא סופרת 7 ימים בייחוד בשביל זה החתן, להראות שהיא נתקשרה עמו בכל אז היא צריכה לשבת 7 נקיים אחרים, בגלל שכל מה שהיא הכינה את עצמה להשקיע את אהבתה זה לבעל הזה, עכשיו זה בעל אחר, אז היא צריכה עוד פעם להתחיל. אז הוא אומר, אבל אז אם באדם הפרטי זה מספיק 7 נקיים, 7 ימים, אז הרי בשביל עם שלא יזוכח יותר זמן, זה יותר מורכב, זה יותר מסובך, אז לכן כך נתחייבנו לא רק מעשה המצוות, אלא להשקיע אהבתנו אך אליו יתברך. כלומר, בשביל לקבל את התורה צריכים להיות בריכוז של שיקוע באהבת השם, ובאשר לא בנקל האדם להשקיע אהבתו לקדוש ברוך הוא. זה לא כל כך קל כמו אישה לבעלה, שזה מספיק 7 ימים. אז זה התכלית, נקרא זה החג, חג השבועות. אז לכן של 7 שבועות, ולכן נקרא חג השבועות. וללמדנו בינה שעלינו להשקיע אהבתנו בו יתברך שמו ולהיות נעצר לפני השם. זה העצר, זה החיבור. כלומר, פסח זה כמו שידוך, זה השידוך, מה שקוראים היום בשפה המודרנית אירוסין, אבל היום לא עושים אירוסין לפני חתונה, ואז שידוך ומתן תורה זה יום חתונתו. אז לכן זה גם כן, אז יש כאן שני ביטויים של התכוננות, של הדרגה, של הבשלת הכוחות, גם מצד העלאת הצד הלאומי הפשוט למעמדו השלם, וגם מצד ההשתוקקות אל דבר השם, אל האורה האלוקית. גם ההשתוקקות הזאת היא צריכה להיות אחרי שהיינו בתרבות המצרית שקועים בממתת שערי טומאה, אז זה לעומת זה, כן, סתום, זה כתוב באיזשהו מקום שממתת ימים זה כנגד ממתת שערים בטוח, כן, אז לא זוכר אם ראיתי את זה, אבל סתום, נכון? ראיתם את זה באיזשהו מקום? די, זה כתוב. וכן, זה לעומת זה להתקדם לקראת ההערה האלוקית. וכל זה, שתי הנקודות האלה ביחד, הם למעשה מוציאים אל הפועל את המהות הישראלית. את המהות הישראלית הזקופה בקומתה, המהות הישראלית שאור השם עומד במרכז השתוקקותה, כן, כלות הנפש להשם, לאור השם, מוסר האלוהי, זה מה שעומד במרכז. זהו מהות האומה. ובעצם מסביר טוב, אני רוצה מאוד לקצר עכשיו קצת, אבל אז אני לא אקרא את כל המקורות בפנים, אבל חלק כן, חלק בכל אופן כן. המהות הזאת היא מתגלה והיא מתרכזת ב"ויחן שם ישראל נגד ההר כי איש אחד בלב אחד", כן, ורב ציודה מרחיב על זה במאמר. אני לא אקרא לכם את זה עכשיו, אני אקרא את הדברים שאנחנו קוראים מדי פעם. כתוב זה דברי הרב בעולת ראייה ובאורות, שההוויה, והרב ציודה במאמר ויחן שם ישראל בלנתיבות ישראל, אז הוא מסביר שכל ההדרגה הזאת עניינה להגיע אל האמת הישראלית. האמת הישראלית זה כאיש אחד בלב, כן? ואין קץ
לברר את הנקודה הזאת, ואין קץ לא להבין את הנקודה הזאת. כי היא קשת ההבנה, היא לא קלת ההבנה. היא מאוד קלה לומר, אבל לעכל עיכול רוחני מלא, להבין שהאומה הזאת, למרות חילוקי הגופים הנראה לעין, נראים לעין, אבל היא אחת ממש. ושכל הכנסת יסוד הפירוד בכללות כנסת ישראל, אז זה עיכוב בהופעת התורה. וזה מה שרש"י שם במקום מדגיש, שכל שאר החנויות היו בתרעומת ובמריבה, וזה עיכוב. התורה לא יכולה להתגלות. ויותר מזה אומר בית דוד שזה האמונה כולה, האמונה באחדות האלוקית עוברת דרך אחדות ישראל. ואבון המחלוקת ופירוד הלבבות בין אנשי האומה הישראלית הוא עצם הכפירה באחדות השם יתברך, כי שורש אחדותו יתברך שמו מחייב שיהיה כלליות העם הקדוש הישראלי מתאחדים יחד באהבה ואחווה ורעות, אגודים יחד, צמודים כאיש אחד, מבלי שום פירוד והתחלקות, כן? כמו האחדות של השם יתברך. האחדות של השם יתברך, החפץ, ההתגלות, המגמה האלוקית האחת, הרי היא כל התורה כולה. היא כל התורה. התורה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא, והתורה הזאת הרי היא מהווה, היא מושמעת, היא בוקעת אל העולם עוד לפני יצירתו, עוד לפני ייסודו, כי התורה קודמת לעולם. אלא מתן תורה זה הוירד השם על ההר סיני, זה פעולה של ירידה במובן זה שהתורה, שיש כבר יכולת, יש אפשרות בעולם שהתורה הזאת, מה שראינו באורות הקודש, שיש פינה שבה כל הטוב האלוקי יכול להאיר, יכול להתגלות. יש פינה שהיא מזוהית בכל רמ"ח איבריה ושס"ה גידיה דייקה, כן, הרב מסביר את זה בהתחלת בית ישראל, לכל דרכי עצות ההתגלות האלוקית בעולם. זה המובן של מתן תורה. כלומר, מתן תורה, היוזמה האלוקית הזאת היא כביכול תלויה בהופעת יסוד הווייתי שמסוגל אליה, וזה אחדות ישראל. זה כאיש אחד בלב אחד. כל ההדרגה הזאת, כל ההתפתחות הזאת שמשך 49 יום, ושבעצם מהווה את התמצית ואת הסיכום האחרון, הריכוזי של התפתחות האדם מאז חטא האדם הראשון. הכל מסתכם בדבר אחד כאיש אחד בלב אחד. עד כדי כך שאי אפשר להבחין את ההבחנות הרגילות. זה לא רק עניין, הוא קורא לזה אהבה, אחווה ושלום ורעות, אבל אהבה ואחווה ורעות זה מילים, זה ביטויים קלושים לסבר את האוזן, כי אנחנו יכולים להבין את המילים האלה, ואנחנו יכולים להבין את המילים האלה בגלל שאנחנו חיים בעולם של שנאה ופירוד וחוסר אהבה וחוסר רעות, אז אנחנו יכולים להבין את המילים האלה. אבל העולם של ויחן ישראל, ויחן שם ישראל, שכאיש אחד בלב אחד, זה עולם שזה מעל הסתירה הזאת, זה מעל האפשרות של הפירוד, זה יותר מאהבה ואחווה, כן? זה משהו, זה אין מילים, אין לנו מילה, לא נוסד בלשון בכדי לבטא את האחדות הזאת, את החיבוריות הזאת, את הזרם האחד המקיף את כולנו יחד, כולם שעומדים בתחתית ההר ושומעים ברגע היסטורי מסוים מאוד, קטן מאוד, כי תכף אחר כך זה החבילה מתפרדת וחוזרת למצב הרגיל שלו, כן? או לא תכף, 40 יום אולי, אבל לא ברור, כן? 40 יום זה כבר היה רציני, הפירוד. השאלה אם זה התחיל אחרי 40 יום, היה 40 יום של שעת כושר, או שזה היה רק רגע אחד של שעת כושר. זה מחלוקת.
אבל אותו רגע, אותו סיגוב של החלקיק, של השבריר, של השנייה ההיסטורית, שהיא חוזרת, שקדושתה חוזרת ושופעת בקרבנו בכל שנה ושנה, זה התגלות התורה בקרבנו. זה התעלות הטבעיות הישראלית ליכולת ההקשבה המלאה של התורה. לכן, זה לא תלוי בתאריך, זה תלוי בהכשר, בהכשרה הזו. ומזה אנחנו יכולים, אם נבין את הנקודה הזו, הוא הנקודה שאנחנו רגילים לדבר בה, אבל היא לא פשוטה. אבל בכל אופן, על פי הנקודה הזאת, אנחנו יכולים לחזור ולברר את החשבון, את השאלות האחרות ששאלנו. כן. זה לא לגמרי תמיד תאריך, זה מופיע מקסימום בשלושה ימים. בסדר. לא, הדגש של הגר"א, תכף אנחנו אפילו נגיד את התאריך, אני לא יודע מספיק. אבל כן, לא, הדגש של הגר"א זה שהתלות, זה שזה יכול באחד משלושים. לא הבנתי אולי את השאלה שלך, עכשיו שאני שומע את השאלה, לא הקשבתי טוב לשאלה. כי אני רציתי ככה מהר להמשיך הלאה. אבל עכשיו שאני שומע את השאלה זה מעורר בצחוק. מה זאת אומרת זה אחד משלושה ימים? סליחה שלא צחק מיד. מה זאת אומרת? אנחנו מדברים על הקדושה הלוקית של הזמן. זה מילתא זוטים, זה ביום זה או יום אחר, זה... טוב, זה בערך. אין בית דין של מעלה יושבים עד שיושבים בית דין של מטה. הקדוש ברוך הוא מסדר את כל הבית דין שם, כל הכיסאות המלכותיים ברקיע. מסתכל, לא, בית דין של מטה עוד לא קידשו את החודש, לא, מצטער, תשימו אותם בחזרה במחסן, מחר. זה דבר קטן, זה... על רגע אחד אדם חייב כרת. לא ביור אותו, אבל כן, מה זה קדושת זמן? זה דבר קטן. אתה מדבר כמו איזה חוסים. עושים את סדר פסח בערך בפסח, ככה, בערך. חצות, לא חצות יום, חצות לילה, מה זה משנה? אתה משפחה חסידית. צריך להתגבר על זה. אז אומר הרב, גם זה למדנו פעם, אבל שכחתי את זה, אפשר לחזור. בברכות התורה, גם כן זה כדאי ללמוד מאוד, כדאי ללמוד כל ברכות התורה, זה נפלא. פעם היינו לומדים את זה בליל שבועות. בכל אופן, בברכות התורה, בברכה השנייה, הברכה השנייה מתחילה והערבנה. הערבנה השם אלוקינו את דברי תורתך בפיו. אז מה שאלנו? שאלנו קודם שתי שאלות. שאלנו שאלה אחת על התאריך, אז זה ענינו. יש לי עוד תשובה לזה, זאת אומרת לרב יש עוד תשובה אחרת. אבל לפני שנמשיך לתשובה של הרב, בקיצור, אז נענה על שתי השאלות אחרות ששאלנו. שאלנו שיש סתירה בין הקדמת נעשה לנשמע, ולעולם יקבל על עצמו על מלכות שמיים תחילה, וזה דבר אחד. מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל מהטבע או זה מתחיל מהבחוץ? קבלת עול מלכות שמיים ואחר כך המצוות, או שהמצוות זה עצם החיים ואחר כך יש תוספת כן, תוספת רוחני, טוב, זה צריך להבין גם של ההבנה. זה שאלה אחת. שאלנו שעוד שאלה זה מה לעשות עם הילד המבולבל הזה שפעם אחת אמרו לו במשך המון שנים שמורשה קהילת יעקב, ואז כשהוא גדל אז הוא למד שהתורה היא לא ירושה. שתי השאלות האלה אפשר לבאר אותן על פי מה שכבר למדנו והיעזר בדברי הרב. בהערבנה השם אלוקינו דברי תורתך בפינו ובפי עמך בית ישראל. זה גרסה שונה עכשיו. הריבות. לא מספיק שאנחנו מברכים ומודים אשר כשאנו מצווה וציוונו לעסוק בדברי תורה,
אנחנו גם כן נורא יש לנו חשק שהתורה תהיה מתוקה בפינו. נו, זה... מה אתם אומרים על זה? זה לא, זה מסוכן. אני חושב שאנשים לא מבינים את הברכה הזאת. פעם למדתי באיזה תוכנית ולא אהבתי את זה, לא נהניתי, אבל זה רב טאו שלח אותי לזה. בסוף באתי לה ואמרתי, זה לא נחמד, זה לא כיף, זה לא ערב בפי. הוא צעק עליי, גער בי. רק תענוגים אתה מחפש, רודף תענוגים. אתה לא יודע שהתורה לא מתקיימת במי שרודף תענוגים, שמפנק את עצמו? לא, אני לא רוצה ללכת לדיסקוטק, אני רוצה ללמוד, אבל אני רוצה ללמוד משהו אחר. רודף תענוגים אתה. ככה זה. בתורה יש מידת לח ויש מידת יבש, לפעמים זה לח, לפעמים זה יבש. אבל זה... אז מה זה הערב נא? המתפללים שכן יערב. לא, אז הרב מסביר. נכון, מבקשים שזה יהיה ערב, אז זה לא הכוונה שכל פעם שזה לא בדיוק כל כך נוח, זה שיעור קשה, זו סוגיה קצת מסובכת, אז זהו, זה לא ערב, אז ממשיכים הלאה. אלא העריבות באה כשהדברים הנפגשים ברגש מתאימים. יש כאן ניתוח פסיכולוגי, מתי אדם מרגיש טוב? ערב. שהדברים שאדם פוגש ברגש מתאימים אל המהות העצמית של מקבל את הראש מהדברים האלה. העריבות זה התאמה. מילה אחת, אני אומר את זה בקיצור, שיש התאמה. כשאין התאמה זה לא ערב. טוב? מקובל, נכון? כל אחד יכול להבין את זה. כל אחד חווה בחיים שלו פעמים שהוא היה במציאויות לא מתאימות, והוא הרגיש כמה שהם לא היו עריבות עליו, ואחר כך כשהוא חזר למקומות יותר תפורים עליו, אז זה יותר בסדר. נשגבה ונישאה היא תורת השם תמימה. כן, תורת השם תמימה, כמו שהבשט אומר, תורת השם תמימה היא שלא נגע בה עדיין, היא נשארה עדיין תמימה, עוד לא נגעו בה. שורשה הוא עליון מכל היש, כמו שלמדנו, מן השמיים, מהגבורה העליונה, עד שהיא ראויה להיות המקור המנביע את ההוויה ואת חיי כל הנשמות, סדר העולם, נשמת העולם, מסתכל באורייתא וברא עין. מתוך כך, מצד הגלמתם של הגופים וצמצומם של העולמים, דברי תורה לא יוכלו להתאים להם. זה לא שייך בכלל שיהיה התאמה בין האדם הקטן הגולם הזה, הגופני הזה המצומצם, לבין התורה. מרוב העילוי אשר להם על כל נפש חיה בכל עולם יציר, לא יכול להיות. אמנם, לא רק שלא יכול להיות עריבות, לא יכול להיות אפילו פגישה בעצם. איזה פגישה יכול להיות? האדם הקטן, קרוץ חומר, תורה, יסוד ההוויה, זה כמעט חוצפה בכלל לחשוב שאפשר ללמוד. אומנם, מפלאות תמים דעים ואור חסדיו העליונים, שהם נשמתה של תורה. נשמת התורה זה חסד, ראשיתה גמילות חסדים, סופה גמילות חסדים, וכל פעולה זה חסד אל של עולם חסד ייבנה. הם הפועלים ברחמים הרבים של אדון כל העולמים, הבוחר בתורה ובמו ישראל, שיתרוממו כל כך פרטיותינו על ידי התקללותנו בכללותה העליונה של כנסת ישראל. כלומר, כל מה שדיברנו על הריחוק והפער והתהום, וכל מה שדיברנו על אי היכולת של התאמה ועריבות, כל זה היה כשדיברנו על האדם היחידי, על הפרט. אבל לא דיברנו על כנסת ישראל. למה? כי כנסת ישראל משאת נפשה ועצמיות שאיפתה, מהותה בחפצה פנימי, הוא תוכנה של תורה. נפלא. זאת אומרת, אין שום קושי. להפך, התורה היא מאוד עריבה לכנסת, זה בכלל לא בעיה. כי כנסת ישראל, כל נפשה וכל עצמיותה וכל שאיפתה וכל מהותה וכל חפצה פנימי. אתם תבררו מה ההבדל בין כל המילים הנרדפות האלה.
אבל סתם כל אחד מבטא עוד משהו, כמו, זה מקביל למה שיש באורות ישראל שם, שהגרעין הפנימי של מהות נשמת ישראל, אני יודע אם זה הסדר נכון, משהו כזה, זה החפץ אלוקי של להיות טוב לכל, זאת התורה, והתורה הזאת היא שוכנת בכנסת ישראל, אלא כל הרבותא, כל הקושי וכל החסד אל, זה שאנחנו מתרוממים בפרטיותנו להיקשר בכללות הזאת, ואז יוצא שכשאנחנו מבקשים את העריבות, או בכלל כשאנחנו מבקשים להבין משהו בדברי תורה, אבל כל שכן כשאנחנו מבקשים שהתורה תהיה עריבה לנו, אז בעצם אנחנו מבקשים להיות מתאימים לתורה, אבל אנחנו בפרטיותנו לא יכולים להיות מתאימים לתורה, גם לא ללמוד תורה, אלא אנחנו בעצם, זה כאילו שאנחנו אומרים, וקשרנו בכעבותות של זרמי חיים אל כללות כנסת ישראל, אל אותה אומה אחדית שפרטיה לא יתפרדו זה מזה, אל איש אחד בלב אחד קשרנו, אל המעמד העליון שרק ממנו התורה יכולה להופיע ולהתגלות בעולם. אז יוצא, אם כן, שיש כאן שתי פנים, שני מעמדים. יש את המעמד העליון של כאיש אחד בלב אחד, שזה המאפשר את הופעת התורה בעולם, ויש את הקשר ואת ההדרכה של היחיד אל זה, כן? אז כשאנחנו מדברים על הכלל, על כנסת ישראל, אז אנחנו אומרים שזה נעשה ונשמע. אז אנחנו מדברים על רעש של מלאכי השרת, כי זהו טבעיות עצמותה של כנסת ישראל. אבל כשאנחנו באים ומדריכים את האדם, איך הוא יקשר את עצמו ואיך הוא יתרומם, אז אם הוא יתחיל ויקבל קודם עול מצוות, כשהוא עדיין רחוק מאוד בכל תכונת נפשו מהאורה של האמונה האלוהית והקשר עם קדושת כנסת ישראל, אז זה לא יצלח, אז המצוות יהיו זרות בעיניו, והוא יימאס במצוות האלה, כן, הם יהיו כמצוות אנשים נולדה וישות בעיניו וכדומה. אז אנחנו צריכים להדריך אותו בהדרכה כזאת של התקרבות לשד הפנימי של כנסת ישראל, לאמונת ישראל, עול מלכות שמיים תחילה, עול מלכות שמיים שכמו שלמדנו, שזה קשור באחדות ישראל, אחדות השם שמופיעה באחדות ישראל, ואז את המצוות. אותו דבר לגבי הירושה, אומר תפארת ישראל, זה לא אני אומר, החידוש של תפארת ישראל, הוא שואל את השאלה הזאת, הילד שלו אולי שאל אותו את השאלה הזאת, והוא אומר, כן, שמה שאנחנו אומרים מורשה קהילת יעקב זה לכלל ישראל, כי דכתיב כי לא תשכח מפי זרעו, זה באופן כללי, כן? אבל לכל יחיד אינה ירושה, ואפילו אביך ואבי אביך תלמיד חכם. אדרבה, זה גורם שלא יהיה תלמיד חכם, כן? שלא יראו שתורה זה ירושה. אז זהו, אז מה שכאן בפרקי אבות זה הדרכה ליחיד, זה הדרכה של האדם שהוא רוצה שהאושר הכלל ישראלי זה יופיע בחיים הפרטיים שלו. לא, אז אומרים, כן עצמך ללמוד תורה שאינה ירושה לך באופן פרטי. כן, טוב, עכשיו זה מאוחר, אז מה עושה? אני רק נראה כמה זמן, אפשר להגיד את זה מהר.